ברוכים הבאים לפודקאסט שלנו. שלום דור. בלי פלצנות, פודקאסט, שיח, שיחה. כן, שיחה. שיחה נעימה. שיחה קולחת, נעימה. של חברים. כל מה שקשור לנדל"ן. כן, זה כאן. זה כאן. אז על מה אנחנו מדברים היום? נדבר על כמה נושאים שקשורים כמובן לתחום הנדל"ן, ונתחיל עם התחום שככה, מה קורה לאחרונה, איך זה קשור לעסקאות נדל"ן ולנדל"ן באופן כללי, ברוח התקופה, כל מה שקורה עם המלחמה לצערנו. ונדבר על זה קצת. אוקיי, מאיפה נתחיל? אני חושב ש... עכשיו או מלפני שנה שזה רק התחיל כל הסיפור של הריביות? אני חושב שהמלחמה נתנה את הגונג האחרון לשוק, שהיה גם ככה בתקופה מאוד מאוד קרה, המלחמה הקרה נקרא לזה, שנה אחורה עם הריביות שעלו באופן דרסטי פעם אחרי פעם, ללא הפסקה, מה שגרם לעצירה של לדעתי סביב בין ה-70 ל-80%, טלפונים התחילו לרדת מקונים, ואפשר להבין את זה גם בעקבות התשואה המאוד מאוד נמוכה. מקונים ירדו משמעותית, ממוכרים דווקא עלו. ממוכרים דווקא עלו. תקופה הזאת של 3-4 חודשים האחרונים. בדיוק. תראה, מי שרוצה למכור בסופו של יום, מי שיש לו צורך למכור, צריך למכור את הבית. נכון. אם עוד ילד במשפחה צריך עוד חדר, הבית גדול, עוברים לבית יותר קטן וכולי, זה גלגל שלא עוצר, אז שנינו יודעים את זה. נכון. ותוסיף לזה את המלחמה. נכון. שפתאום המוכר שיושב בבית, והיה עד לפני 3 חודשים מקבל 2-3 טלפונים ביום מלקוח פרטי, ו10 טלפונים ממתווכים, פתאום הוא מקבל רק 10 טלפונים ממתווכים, ו0 טלפונים מקונים. נכון. ואז הוא הרבה פעמים, כן, בסוף של דבר מתחיל לבדוק איש מקצוע, כמוך, כמוני, כמו עוד הרבה כמונו, כי בתקופה כזאת שאין טלפונים מקונים, אז בעצם הוא עושה הכל כדי לקדם את הקנייה, את המחירה שלו. נכון, במיוחד בתקופה שיש קיפאון די רציני בעסקאות, ואפשר להבין את זה. לגמרי. בגלל שהשוק באופן כללי ככה, בעקבות הריביות עצר לחלוטין, הרים אמברקס, איך שאומרים. כן, ואפשר להבין אגב. עכשיו זוג צעיר היום שרוצה לקנות דירה, ורצה לקנות דירה בעבר. צורך העניין רוצה לקחת 1,000,000 שקל על דירה. כן. ובעבר זה היה החזר של, ל-20 שנה יש כלל אצבע, ל-20 שנה, על כל 100,000 שקל, 480, 500. נכון, סביב ה-500, 520 שקלים. היום זה כבר 600 פלוס. היום זה 600, 650 ו-700. לכל 100,000. וזה מאוד מאוד משפיע, אז תחשוב אם היית לוקח על 1,000,000 שקלים, היית מחזיר בין 5 ל-5.5, היום אתה מחזיר כמעט 7,000 שקל. כן. וזה מאוד משמעותי במשק בית. ותיקח בחשבון את החבר'ה שגם קנו בתי קרקע, ב2.5, 3 מיליון שקלים, באזור שלנו פה בדרום, במרכז אני בכלל לא מדבר. ולקחו משכנתה של 2 מיליון שקל. במרכז אנחנו שמענו על חבר'ה שמחזירים כבר, 15, שהתחילו ב-10 וכבר הגיעו ב-15, 16, משהו... וגם יותר. ואתה יודע, מספיק שאחד מהם פתאום, לא יודע, יש לו איזו עצירה בעבודה אם הוא עצמאי, או אם מישהו שכיר וכרגע, לא יודע, מוצאים אותו לחל"ת. כן. אתה בבעיה עם החזרים של 15-16 אלף שקל רק משכנתה. זה מאוד מאוד משמעותי, תוסיף לזה את עליית המחירים, שכל מה שקשור למזון, ביגוד, והמדד למחירים לצרכן, שכל הזמן עולה אינפלציה. אינפלציה. נכון. מה לעשות, אנחנו באינפלציה, ונראה שזה רק מעמיק. צריך גם לחשוב מאיפה יסגרו את הגירעון המטורף של המלחמה. אני לא יודע כמה זה, אבל ככה, ממה שהגיע לאוזניי, זה 300-400 מיליון שקל ליום לחימה. נכון. אולי קצת פחות, אולי קצת יותר אפילו. זה מדובר פה על עשרות מיליארדים. בכל אופן, אני חושב שהמצב של היום של הקיפאון בעסקאות, שוב, אתה יודע, תמיד שיש משבר, אז יש מי שמרוויח, מי שמפסיד, אבל בוא נאמר שמי שיש לו יכולות גבוהות, אז זה הזמן לאסוף סחורה. ואתה רואה גם את אומנם מעט, אבל אתה רואה את המעט משקיעים שמבינים שהמחירים עכשיו הם בעצירה. אצלנו בדרום הם כבר בירידה, כמו שאתה יודע, 3-4 חודשים. נכון. ואתה רואה, אפילו קח דוגמה את הבניין שדיברנו עליו שם בבאזל, הבניין החדש ההוא, שעד לפני שנה זה היה 820-30, פתאום זה 730. אוקספורד. כן, משהו כזה. שם עליה מכללה. זה מדהים שהיום המחירים באוקספורד, בניין חדש. שהפרויקט הזה כבר יצא לפני... מתי הוא, כמה זמן הוא מאוכלס? כן, הוא מאוכלס כבר לדעתי כמה שנים? 3-4 שנים. 3-4 שנים? משהו, נראה לי. שהמחירים היום שמוכרים, זה כמו שקנו. זה מחירי עלות, ואפילו הפסד, ועדיין לא מצליחים למכור.
כן, אנשים בזמנו קנו בפריסל ב-700,000 שקל. נכון, 690-700,000 שקל. תוסיף, כי אתה יודע, עד שבנו, שנתיים, 3 בנייה, הגעת ל-750. כן, כן. ואנשים מוכרים היום באותו מחיר או פחות. זה מדהים. אז כן. אני חושב שזה מראה על מגמה מסוימת, משהו שלא ראינו אנחנו שנינו מ-2009 בתחום, ולא ראינו מגמה כזו עד בעצם לא מזמן, לפני כמה חודשים. עד לפני 8-9 חודשים. 8-9 חודשים. המגמה תמיד הייתה מגמה עולה. תמיד הדירות להשקעה היו עולות, לא משנה באיזה אזור, לא משנה איזה מחיר. תמיד המחירים נסקו. היה ביקוש, בעקבות הביקוש האדיר שכל הזמן היה. נכון. באר שבע עיר המשקיעים. נכון. כי הייתה תשואה דווקא די נחמדה על הכסף. ודשים לב מה קורה שהנגיד העלה באופן דרסטי במשך השנה האחרונה את הריבית, איך זה השפיע על השוק. וזה רק אומר דבר אחד, שאם באמת המדינה הייתה רוצה להשפיע על שוק הנדל"ן, זה היה קורה מזמן. ברור, לא, זה ברור. חושב שאנחנו מספיק ערניים כדי לדעת את זה, ולהבין שהמדינה יש לה אינטרס אחד. האינטרס פתאום התגלה. האינטרס תמיד הוא היה גלוי, מי שפתח את העיניים, מי שבחר לעצום, אז בחר לעצום. אבל חד משמעית, אתה יודע, אם מדינה גוזרת מס רכישה ומס שבח מדירות ששוות 200,000, אז זה 200,000. תעשה מכפלות והגעת של 10 מיליון או 4 מיליון, אז זה מיליארדים בשנה. הכנסות למדינה. אז אין אינטרס אמיתי להוריד את המחירים. אבל בסדר, זה עובדה כרגע, מה שקורה, המחירים יורדים אצלנו בדרום, בצורה משמעותית. אני חושב שגם שמנו לב בשנה האחרונה שגם אזור האוניברסיטה חטף מכה די רצינית. המון דירות ריקות. המון דירות שפונים אלינו למכור כי לא מצליחים להשכיר. נכון, משהו שלא היה מעולם. שאני לא זוכר את זה. זאת אומרת, תמיד היה את הדירות פה, שם ריקה, אבל אף פעם לא בכמויות כאלה. בדרך כלל הדירות הריקות היו חבר'ה בעלי דירות שלא רצו להוריד במחיר. בדיוק. נשארו על איזה מחיר מסוים ופשוט לא הזכירו. ואז השאירו את הדירה ריקה. היום אתה רואה מלא אנשים, גם במחירים סבירים, שנלחמים להשכיר את הדירות שלהם. נלחמים ובסוף חלקם גם אומרים, טוב, תוציא את הדירה למחירה ונוציא אותה. כן. ואפשר להבין, שמה, אתה יודע, הרבה דירות שם פוצלו ליחידות דיור. קנו דירה אחת, פיצלו אותה ל3, אז פתאום יש לך על דירה אחת 3. נכון. נבנו כל מיני בניינים, ארלוזור, סטייל ארלוזור, סטייל גולו, נכון. מגדל הספורט, מגדלי אלכסנדר, כל החבר'ה האלה. נכון. ובמקביל פוצלו המון יחידות, אז המלאי הלך וגדל, כמות הסטודנטים לא השתנתה, אם כבר היא אולי אפילו קצת ירדה בעקבות הקורונה ובעקבות מה שקורה עכשיו, הרבה גם לומדים מהבית, אז לא כולם גם חייבים דירה, חלק בהם אומרים, טוב, אני אבוא פעם בשבוע, ישן פה אצל חבר ואחזור. הקורונה הראתה להם שזה אפשרי. לגמרי. זה אפשרי, לעבוד מהבית, לא חייב להשכיר עכשיו דירה, לשלם את הארנונה שלה, לשלם את השכירות שלה, לשלם את ברשם תפתה וכולי. נכון. ברור שאפשר גם מהבית. ואז אותם משקיעים אומרים, אוקיי, גם קשה להשכיר את הדירה, גם הדירות כבר לא זולות, גם התשואה שלי נשחקה, כי היה שנה עליית ריבית, אז במקום לקבל את 4.5-5% שהיה לי בעבר, אני מנשק את 2.5. אני אשים את הכסף בבנק, ואני אקבל היום 4.5-5. נכון. בתקופה הזאת. בדיוק, בלי להתעסק. בלי לעשות כלום. זה נדידה אחת שאנחנו רואים של הרבה נטישת משקיעים, או לטובת בנק, או לטובת דירות אחרות קצת יותר חדשות, או לטובת דירות עם ממ"ד, זה גם אנחנו רואים הרבה חבר'ה שמוכרים את הישן וקונים, אוספים 100-200 וקונים דירה עם ממ"ד. משהו קצת יותר משודרג. בדיוק, לעשות ממ"ד היום כבר, לא רק בדרום, גם בכל הארץ, זה מוצר צריכה בסיסי, לצערנו. ואנחנו רואים גם נדידה גם לחול, לא מעט משקיעים נכון, שמנתבים את ההשקעות שלהם בחול. תשמע, אני קורא דירה אחת, תקנה איזה 2 בחול. שוב, מי שמתאים לו, לא כל אחד בהלך רוח הזה, חלק חוששים ובצדק. צריך לדעת עם מי לעשות את הדבר הזה, לא כל אחד בנוי לזה. לקנות דירה בלי לראות אותה, בלי לנסוע. תראה, בגדול אני חושב שהחשבון הוא די פשוט, כאילו המשקיעים, ואפשר גם להבין אותם, את הנטישת משקיעים מהשוק הזה, בעקבות התשואה שהלכה וירדה וירדה וירדה, אז ככה מוציאים את הכסף בזמן. תשואה והתעסקות, כן. ואפרופו משקיעים, נטישת משקיעים, אני רוצה לדבר איתך על נושא נוסף, אפרופו נטישה. הוא נשמע לי מעניין. כן, על נטישת מתווכים. אנחנו שומעים את זה די הרבה לאחרונה, נכון. וככה מבחינה הסתברותית אם בעבר על כל 10 מתווכים אחד היה צולח את התחום. בשנה הראשונה. בדיוק. כן. אז היום אני שומע על מספרים של על כל
18 אחד צולח את התחום, שזה משהו שהוא, אותי זה לא מפתיע, אבל נראה לי זה משהו שצריך לדבר עליו קצת. תשמע, אתה יודע, אני חושב וגם אתה, אנחנו פחות מתעסקים במה קורה שם, אבל אם זה עוזר לשיחה, אז כן חשוב למקד ולהגיד, חד משמעית כן, אתה רואה נטישה אדירה של חבר'ה שעבדו בתיווך, למרות שתמיד התחום הזה היה תחלופה מטורפת, נכון. ותמיד זה היה כך, לגמרי. אבל עכשיו הרבה יותר. כי אם כשהכל בסדר, אז מתווך מתחיל, עושה עסקה ראשונה, נניח אחרי 3 או 4 חודשים. אז קל וחומר שיש 0 טלפונים היום. בדיוק. לא משנה כמה דירות אז הוא לא עושה עסקאות כמה חודשים טובים, והוא נפלט מהתחום. נכון מאוד. מנגד אני יכול לומר, שאם מתווך נכנס לתחום בחצי שנה האחרונה, והוא ישרוד אותה, וישרוד עוד כמה חודשים קדימה, יש סיכוי טוב שהוא יצליח ויישאר, ויהיה פה לאורך זמן, כי זה אומר שהוא מסתכל על הדרך. נכון. הוא מתמקד בדרך, והוא מאמין שהתוצאה תבוא, והוא לא נשבר באמצע. כי נורא קל להישבר באמצע. נכון. אתה יודע, תזכר בתקופות שאתה היית בהתחלה, וגם אני, כאילו, כי התחלנו די במקביל, אתה הגעת כמה חודשים אחריי, נראה לי 3 חודשים. כן, 3 חודשים. אתה יודע, אני בהתחלה, ולא יודע מה היה איתך, אבל אני בחצי שנה הראשונה לא חושב שעשיתי עסקאות בכלל. כאילו... נכון, האמת שגם לי כמה חודשים ראשונים היה רק לטובת הלימוד, והלימוד היה לא פשוט, הלימוד תכלס בשטח ולא רק בצורה תיאורטית. אני תמיד מאמין בתכלס לעשות, פחות לדבר ולבלבל, ואני גם חושב שתמיד בגלל שהאמנתי בעצמי ואמרתי, אם אני לא אאמין בעצמי, מי יאמין בי? מי יאמין בי? אם אין אני לי מי לי, וזה משהו שהוא מאוד, אני רואה אותו בתחום הזה, בדרך כלל אנשים שמצליחים בתחום הזה מאוד מאמינים בעצמם. יש להם, אם זה חבר'ה שעובדים במשרדים גדולים, אז יש חבר'ה חיצוניים שגורמים להם, ככה דוחפים אותם קדימה, הפושרים זה נקרא, שדוחפים אותם ועדיין הם לא צולחים את התחום. אני חושב שהם לא צולחים אותו כי הם לא באמת מאמינים בכל ליבם שהם יכולים להצליח. אבל זה תחום שהוא מאוד מאוד קשוח מבחינה מנטלית ולא מתאים לכל אדם. ומבלבל ומתעתע גם. בדיוק. דבר נוסף... אם אתה מבין למה אני מתכוון שאני אומר מתעתע. בטח בן אדם נכנס לתחום, 3 חודשים עושה עסקה, מרוויח 10,000 שקל, אומר וואו, אני עכשיו מיליונר. נכון. הוא לא מבין שזה פוקס. נכון, לגמרי פוקס. עסקה בחודשיים הראשונים זה 100% פוקס. נכון. ואז אחר כך הוא מתחיל להבין מה צריך לעשות, איך בונים את העסק, על מה הוא מושתת. בהתחלה רק זורים את הזרעים, רק לאחר מכן אתה קוצר, אפשר לקצור, זה מה, זה סיפורי סבתא. רק אחרי שנה אתה מתחיל מה שנקרא לעשות קצת עסקאות כמו שצריך, להתחיל לבנות את השם שלך, להתחיל למתג את עצמך באזור מסוים, להתחיל שיכירו אותך, אבל אם בתחילת הדרך אתה בא במוד כאילו של מה שאמרת קודם, כאילו אני מאמין בעצמי ואני זה, אז אתה יודע, יש רגעי שבירה בדרך, אבל חשוב לו, מי שמעניין אותו התחום, אתה יודע, אני חושב שיש רגעי שבירה בכל עבודה. בטוח. והעבודה הזאת ספציפית, הרגעי שבירה, אם אתה צולח אותם, אז הפירות פה הם מבחינה פיננסית ומבחינת של הגשמה עצמית, שאני, העסק שלי, ואיך שאמרתי לפני, אם אין אני לי מי לי, ושאתה בהתחלה זורע, ואתה רואה שאתה קוצר, ואתה מאמין בעצמך מתחילת הדרך, ומתחיל לקצור, זו הרגשה מדהימה, ואני חושב שגם התחום הזה משלב בתוכו הרבה, אתה צריך אופי ככה משולב, איך קראת לזה שדיברנו בעבר, אתה צריך להיות פסיון. צבעוני, אבל מאוד מאוד צבעוני, להתאים את עצמך לכל הכוח. כן. יחד עם זאת לא להיות מזויף, כי את הזיוף ישר מריחים. לא, להתאים במובן לא להיות מונוטוני בפגישות, כי גם את זה מריחים מהר מאוד. כן, מהר מאוד. מזיעים את זה. אבל זה מה שכמו שאתה אומר, זה אם אני מבין אותך נכון, ותקן אותי אם אני טועה, זה חלק ממה שגורם לך להנאה בעבודה. באלף אני מדבר. באלף, הנאה ליהנות. אתה יודע, לפגוש יום אחד מישהו, אתה יודע, שגר בשכונה הכי קשה שיש, ויומיים אחרי זה לקבל למחירה וילה בהרצליה פיתוח. זה שווה 400, זה שווה 40 מיליון. כן. זה טיפוס כזה, זה טיפוס אחר. לפגוש בן אדם שנראה לך בן אדם הכי פשוט שיש, וזה פתאום אתה מגלה שיש לו מפעלים בבעלותו. או הפוך, מישהו שמדבר גבוהה ומסתבר שנמוכה. נכון. אז אני חושב שהצבעוניות והגיוון של האנשים שאתה פוגש בתחום, הוא חלק מההנאה בדרך, באלף, אבל, וזה אבל גדול, בלי הנאה בעין, לא תהיה הנאה מהדרך.
לגמרי. כי זה תחום שאם אתה לא קם כל בוקר, בעיקר אם אתה עצמאי, בעיקר אם אתה לא במשרד גדול שכל היום יושבים עליך ודוחפים אותך ואומרים לך תעשה ככה וככה וככה, אם אתה עצמאי נטו ואתה רוצה לפתוח ולהיות עסק שמבוסס עליך, אתה חייב להניע את עצמך בעין. אתה צריך להניע את עצמך, נכון? זה הבסיס. כל יום מחדש. ולעשות הרבה יותר מאשר לדבר, ולשתות קפה ולעשן סיגריות במשרד. זה ברור, זה ברור. באמת, חוק המספרים הגדולים עובד בתחום הזה, במיוחד בתחום הזה, כיוון שזה באמת תלוי בכמות הפגישות שתצא אליהם, וככל שתצא יותר פגישות, ככה גם תתמקצע, ככה גם תיפגש עם הרבה יותר אנשים, ובמידה ותשאיר רושם טוב, אז הזריעה הזאת של ההתחלה, אתה תקצור את הפירות עוד כמה חודשים, עוד כמה שנים, ככה זה לבנות מוניטין, ולא לכולם יש סבלנות, ואפשר להבין את זה. לגמרי, לא כל אחד גם בונה לזה, תשמע, שנב, אתה יודע, שאתה הולך להיות שכיר, אתה עובד מיום ראשון עד היום ה-30, ומקבל משכורת בתחילת החודש. פה אתה יכול לעבוד 30 יום, 40 יום, 50 יום, 60 יום, 90 יום, ולא לקבל שקל. נכון. לא לראות שקל. אפילו להוציא הוצאות של משרד, ומים, ודלק, וחשמל, וארנונה, וסחירות, ופרסומים, ועיתונים, ושלטי חוצות, ודברים שאתה אומר, וואו, אבל שוב, אם אתה מסתכל קדימה, ואתה רוצה להיות טוב מאוד מה שאתה עושה, ורוצה להיות מבודל, ושונה, במובן הטוב של המילה, ולהיות פה מה שנקרא לתמיד, כן. אז יעזור לך לא להישבר בדרך. נכון. זאת אומרת, אם אתה מסתכל על הקדימה הזה, על הרחוק יותר, למרות זאת, אם נסתכל רק על מחר או על עוד חודש, אז הרבה יותר קשה לא להישבר, כי אתה אומר, וואי, חודש לא הכנסתי כסף, כנראה זה לא בשבילי. יש עוד דבר נוסף שגורם למתווכים שמתחילים בתחום שלנו להישבר, שזה באמת, הם נכנסים לתחום ללא ביטחון כלכלי. עכשיו, כשאני אומר ביטחון כלכלי, אני לא אומר עכשיו 1,000,000 שקל בחשבון. יש כאלה שנכנסים לתחום אפילו בלי כמה אלפי שקלים בחשבון, כדי לשרוד את הכמה חודשים האלה. עכשיו, איזה עסק אתה יכול לפתוח בלי שקל בחשבון, ולדמיין לעצמך שאתה תשרוד את החצי שנה הראשונה, זה לא הגיוני. נכון, מסכים איתך. זה נקודה שבאמת, זה חלק מהדברים מהסיבות שמתווכים גם נושכים מהתחום, גם הסיבה הזו, שיש בעצם אין להם את הביטחון הזה להחזיק את 4, 5, חצי שנה ראשונה, כדי לצלוח את זה, הם בעצם נושרים. כן, אני חושב בעניין הזה, רק אם אני אוסיף, אני חושב שהרבה תלוי גם במי שהם עובדים איתו. זאת אומרת, אם עכשיו מישהו בא לרעיון במשרד, לא משנה איזה, בלי שמות ובלי חברות, כי אנחנו מכירים, וחלקנו גם עבדנו בחברות כאלה, ומספרים לו רק את הדברים הטובים, שפה עושים המון כסף, ורק את הצד הוורוד, אז בעצם עושים פה חטא על פשע. נכון. אני יכול להגיד עלינו, שכשמישהו בא אלינו לשבת, להתייעץ, גם אם הוא לא יעבוד איתנו, הוא יעבוד לבד, אנחנו תמיד נגיד לו, תשמע, זה אחלה מקצוע, שנה ראשונה אל תבנה לעשות כסף. ואז הוא בשוק אומר איך, אבל בכל המקומות אחרים אמרו לי שצ'יק צ'ק עושים כסף, אז בסדר, אין בעיה. במקצוע שלנו, אין בעיה, אז אם תעשה 5, 6, 10 עסקות בשנה הראשונה, נהדר. אבל לא בטוח. אז בוא תראה אם אתה בכלל בנוי לזה מנטלית וכספית. אם לא תרוויח כסף 7-8 חודשים, אתה תוכל לעמוד בזה, אם לא, אל תתחיל. ותראו ציפיות. ותמיד בקטע הזה שאנחנו אומרים למרואיינים שבאים כדי לעבוד איתנו, אז הם בשוק, כי הם חושבים, רגע, מה ההבדל ביניכם לבין החבר'ה שהייתי אצלם מקודם? הם אמרו לי שאתה תוך חודש, חודשיים כבר עושה עסקה, איך זה יכול להיות? הוא לא מבין שהם רוצים להחתים אותו בבלעדיות. כן, כלומר, סוג של... כן, רק שיגיע, שייכנס למשרד. נכון, כן, כי הם עובדים על כמות, נכון. ומי שבאמת רוצה לעבוד על איכות, אז שונה. לומר את האמת וככה... ממש, זה כמו שאתה יושב עם לקוח, ולקוח רוצה מחיר מסוים על דירה, והמחיר שלו הוא 300,000 שקל מעל המחיר, בסדר? ולא 300,000 שקל בדירה ששווה 10 מיליון, אז 300,000 שקל זה פער קטן. נכון. ב-300,000 שקל בבית ששווה 2.5 מיליון. אז זה כבר פערים של 15% סדר גודל. אז אם אתה, איך אומרים, תגיד לו, תשמע, יהיה בסדר, אפשר גם בזה, אפשר גם יותר, תן לי את הבית, אז ברור לך שגם לא תמכור אותו, וגם תשרוף את השם שלך. נכון. לעומת, תגיד לו, תשמע, זה מה נמכר באזור, זה המספר שיכול להימכר בעינינו. אם אתה רוצה את השירות שלנו, נהדר, אם לא, יש עוד עשרות אנשים שיחתימו אותך גם על 20 מיליון. לצערנו זה... שבן אדם היום מפרסם את הבית שלו באוויר ככה ביד 2,
זורק איזה מספר מסוים, שהוא ראה השכן שלו, השכנה שלו פרסמה, והוא ממש בתחילת הדרך, אז זה עובד על לא מעט מוכרים. נכון. שמתווכים נכנסים, ומספרים לו את מה שהוא רוצה לשמוע. לא את המציאות, כי הם בעצם מפחדים שעכשיו הם יסיימו את הפגישה. אם הם יגידו את האמת, הוא לא יקבל אותה. אם הוא רוצה נניח 3 מיליון, והבית שווה סביב ה-2.7, אז הם אומרים לו, תשמע, הם יודעים בעצמם שהבית שווה 2.7, אם יחסו תמחור... לכל היותר, נניח. הם יאמרו ללקוח שהבית שווה 3, ובוא נתחיל אפילו ב3.2, כדי לרצות ולקבל את הבית, כדי כביכול להתחיל לעבוד על המחיר הזה. זה נקודה טובה, אנחנו נרחיב עליה טיפה ברשותך, כי היא גם קשורה לקור ביזנס שלנו. אני חושב שמה שאתה אומר הוא מאוד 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 נכון, הוא תמיד היה, ואני חושב שככל שאתה פועל הפוך ממנו, ככה אתה יותר תצליח. זאת אומרת, אם אתה תיכנס לבית, והבית שווה 2.6 או 2.7, ורוצים 3, ואתה תגיד רק את האמת, אז אם היו לפניך 4, שאמרו לו, כמה אתה רוצה? 3? בוא נתחיל 3.100, ואתה אומר הפוך, יכול להיות שהוא לא יחתום לך. אבל גם יכול להיות מאוד שכן, כי אתה תראה לו מה נמכר באזור, אתה תוציא לו נצקאות מרשות המיסים, אתה תראה לו מה נמכר בפועל. נכון. ואז בעצם אתה מאמת אותו באלף, מול האינפורמציה שאמרו לו. זאת אומרת, אם אמרו לך 3.100, ואתה רואה שכל העסקאות פה נמכרו ב-2.6, 2.7, על מה אתה רוצה לקבל יותר? ובהנחה וזאת האדירה. תשמע, הבית שלי הוא הכי יפה. נכון, גם הבית שלהם היה. הם לא היו משופצים. האמת שכולם, כל הבתים שלך הם הכי יפים, כל עוד הם שלך. בדיוק. כשהם לא שלך, הם תמיד צריכים שיפוץ. אבל זה בסדר. מה שאני אומר הוא, שאם אתה בא ואתה אומר את האמת, יכול להיות שלא תקבל את הדירה, יכול להיות שלא תקבל את הבלעדיות, אבל כן תקבל דבר אחד, את השם שלך. נכון. ואנשים יזכירו אותך. אם תגיד את זה בצורה מנומסת, מכבדת, נעימה, ותראה את זה כמו שצריך, ותראה נתונים, עם מה אתה יכול להתווכח? עם רשות המיסים? זה מה נמכר פה. אם אני לוקח, שוב, אם אתה רוצה לקבל את הדירה, ואתה מבין שהמחיר הוא 2.7, ואתה בשל להתחיל תהליך ב3, ולאט לאט לאט אתה תתכוונן, פיין טיונינג למחיר השוק, נהדר. נכון, אבל זה ברגע שאנחנו, אגב, גם אנחנו ניקח דירה שהיא עכשיו 200 או 300 אלף מעל השוק, במידה ונזהר רמת בשלות גבוהה. ברור. והבנה. הלקוח קנה בית, עובר, עושה רילוקיישן. עושה רילוקיישן וכו', והוא יודע בעצמו את המחיר המציאותי. שהוא בשל לזה. הוא רוצה להתחיל במחיר קצת יותר גבוה. לגיטימי. לגיטימי, אבל לא נשלה אותו. נכון. איפה הבעייתיות? שהלקוח באמת חושב שהבית שלו שווה 300 ו400 ו500 אלף שקל מעל השוק, ועדיין מתווכים לוקחים אותו. ואגב, אני יכול להבין חבר'ה שמתחילים. יש תחרות מאוד מאוד גדולה, והמטרה שלהם זה רק לגייס, להביא את הדירה ולקבל מחיאות כפיים במשרד. אני יכול להבין אותם. אני פחות, אבל בסדר. מנקודת מבט שלהם, התחרות היא ענקית, והם רוצים להשתפשף, חבל שזה קורה, השפשוף שלהם והשיעורים פוגע בלקוחות. אני רוצה לחדד את נקודה בעניין הזה, אבל בעניין של הצד השני, לא של המתווך, של המוכר, כי הוא יותר חשוב בעיניי. לא יותר מהמתווך, הוא יותר חשוב לשיחה שלנו. לגמרי. אני חושב שגם למוכרים יש יד בדבר. זאת אומרת, אתה יודע, בן אדם בכל מקום בעולם, למעט ישראל, כשהוא רוצה למכור נכס, הוא פשוט מזמין אליו איש מקצוע הביתה. מתווך, שמאי, מקבל אינדיקציה, ומוציא את העסקה לפי מחיר השוק שלה. נכון. ובישראל המקום היחיד בעולם פחות או יותר, שאנשים בלי שום סיבה, זורקים לך איזה מחיר שהם רוצים, נכנסים לאתר יד 2 לצורך העניין. תרבות אני לא פרייר. אני לא אשלם לתיווך, אני לא אשלם לעורך דין. לפני התיווך אני אומר, כאילו במקום לבדוק באמת מה הנכס שווה ברשות המיסים, בכמה נמכר, בודקים ביד 2, מה מבקשים. ואז אתה אומר, אוקיי, הרי דירת 4 חדרים היא דירת 4 חדרים, אם היא באותו בניין אז על אחת כמה וכמה. אז אם אחת נמכרה ב1,300,000, מה הסבירות שאותה דירה באותו בניין, עוד באותה מטרה שתמכר ב1,600,000? לא גבוה. טוב, אני חושב שזה לגיטימי, מוכר שרוצה למכור את הבית שלו, ולצורך העניין מסתכל ביד 2, רואה מה החבר'ה מסביבו מפרסמים, התרבות של הישראלי, אני מבין אותך. אני רוצה לפרסם, ומקסימום לקבל קצת פחות. לגיטימי גם. אגב, זו תרבות שונה לגמרי מארצות הברית, ומאירופה. אגב, מי שמפסיד מזה בסוף זה רק הלקוח. כי גם זמן המדף שלו עולה. נכון. הרי תחשוב שנייה בהיגיון. בסופו של יום לקוח, בין אם הוא מתחיל במחיר שהוא 10 או 20% מעל השוק,
בסוף השוק מוריד אותו. אתה יודע, אתה 14 שנה בתחום, וגם אני, אתה רואה שתמיד בסוף הלקוח מתיישב עם מחיר השוק. וזה מדהים שזה שנים. אותו דבר. זה פשוט אותו דבר. עכשיו, במקום, לצורך העניין, לשמוע לאיש מקצוע, וגם לקחת את שירות של איש מקצוע, שאגב גם לא עולה לו כסף, כי אם הוא לא מכר, לא מגיע לו אגורה. בדיוק, מבחן ורק תוצאה. אם הוא כן מכר במחיר שלך, אז מגיע לו את מה שמגיע לו, והוא מכר במחיר שלך. אז מה עושה? אין שירות כזה בעולם. אין דבר כזה, השירות הכי טוב שאני מכיר. לא רק בעניין התיווך, מדהים. כל שירות שהוא מבוסס תוצאה, בעיניי, הוא מדהים. נכון. כי כביכול לא שילמת עליו. לא שילמת. באדם הלך, עבד, השקיע. לא משא ורק אם הוא ומתן, מכר- לא על הדלק, לא על הטלפונים. לא להביא אנשים, לא לקבל לא על אנשים. האנרגיות, שום דבר. מכרת, קיבלת. בדיוק, לא מכרת, לא קיבלת כלום. מדהים. בקיצור, אני אומר, במקום להתחיל להביא איש מקצוע ולהתחיל במחיר השוק ולמכור תוך חודשיים לצורך העניין, הרוב האנשים מה עושים? הרוב, לא יודע אם הרוב, זה הולך וקטן עם השנים, אבל מה עושים חלקם הגדול? מתחילים 20-25% מעל השוק, מחפשים את סליחה על הביטוי, פרייר, ב-99% מהמקרים הפרייר הזה לא קיים, נכון. ואז אחרי חודשיים מורידים 50-60 אלף שקל. מתחיל הקיצוץ. בדיוק, ואחרי עוד חודשיים עוד 50-60 אלף שקל, ואחרי חודשיים עוד 50-60 אלף שקל, ואחרי חצי שנה את הפער של ה-20% הם הגיעו למחיר שוק, וכשהם הגיעו למחיר שוק הם כבר תכונים בשוק, המודעה תכונה ביד 2, המודעה ממותגת נמוך, המודעה שרופה מה שנקרא, ואז בא עם מגיע קונה לקוח, רציני ואומר ואומר, חבר'ה, תורידו לי 100,000 אני לוקח. רגע, לפני שהוא קונה, הוא אומר, רגע, זה לא הדירה שמפורסמת בטח. כבר 5 חודשים, הכל כן. בסדר עם הבית? אין פה איזה הבית דווקא נראה מקסים, אבל אין פה איזה איך בעייתיות, זה יכול להיות? יש פה איזה בעייתיות מסוימת? אולי הבניין שקע, אולי יש פה חריגות בנייה, אולי יש פה צו הריסה, אולי יש פה עיקולים שעבודים, לא, אז למה היא לא נמכרה? תורידו לי עוד 100,000. ואז בן אדם מכר במחיר שוק או פחות. וזה מדהים לראות לא יודע, 30% שכן פועלים כמו שצריך, אומרים וואלה, עזוב, אני מתווך. אני לא מתווך. מרים טלפון, שלום, תבוא בבקשה הביתה, בוא תמכור לי את הדירה, אתה מגיע, נותן לו הערכה, נותן לו ניתוח שוק השוואתי, CMA, הוא רואה מה נמכר בסביבה, הוא רואה מה נמכר בשכונה, הוא רואה מה נמכר בבניין שלו, נכון. אז נורא קל להחליט. אז הממוצע הוא 1.5 מיליון אצלך, תבקש 1,550,000, 1,600,000. חודשיים, 3 מכרת את הבית. שמע, זה מדהים איך פעם אחרי פעם אנחנו שומעים את אותה התנגדות לאורך שנים של אני רוצה לחסוך את התיווך. נכון. אין מה, בעיה. ואם יבוא לי קונה פרטי, ואם לסבתא היו גלגלים? בטח שהקונה הפרטי ירצה לבוא אליך, אתה יודע למה אדוני? למה? כי הוא רוצה לעקוף את המתווך, להגיע אליך, כי הוא עוד לא מכר את הבית שלו, אין לו אישור עקרוני למשכנתה, הוא רוצה לבוא ולחפש מציאות ולהציע לך 300,000 מתחת, בגלל זה הוא רוצה לעקוף את ואתה התיווך. לא יודע את זה פשוט. אתה פשוט לא יודע מתי את זה. תדע את זה? כשהוא ידפוק לך בדלת. מה שהמוכר לא יודע, זה שהאימא של המוכר גרה בבניין ליד, אבל את זה הקונה, לא יספר לו, ברור. כיוון שאז המוכר יגיד, אוקיי, הוא רוצה אמא שלו מאוד. גרה, אז הוא אז אני- בוודאות אז ירצה, אני לא בוא יורד את נפעיל המחיר. שרירים, כדי שהוא ייקח את העסקה. כן. את זה הוא לא יודע, ויש המון יתרונות שככה... אני חושב אני אולי משוחד, כן? אבל אני ממש מרגיש בנוח להגיד את זה. אתה יודע, אנחנו 14 שנה בתחום, פגשנו עשרות אלפי אנשים, עשינו לא מעט עבודה ועסקאות, ועדיין, וזה העסק שלנו, ואני חושב שמי שלא לוקח איש מקצוע, הוא פשוט פוגע בעצמו. הוא פוגע באיכות חיים שלו. כל אחד יכול להגיע הביתה, מתי שהוא רוצה, שלום לגבי הדירה, אפשר לבוא, כן, מגיע לך הביתה, מסתובב מסתובב חצי שעה, 40 בחדר. דקות, עושה לך משא ומתן, אחרי שעתיים שהוא מבבל לך את המוח כשהוא יוצא, הוא אומר לאשתו בחוץ, טוב ממי, אחרי כשנמכור את הבית, אז אולי נחזור. כן, עוד כמה בואי נדבר חודשים, איתו אם עוד זה לא חצי ימכר. שנה. איזה בזבוז של זמן. עכשיו הוא לא יודע את זה. נכון. וזה הזוי בעיניי. כאילו אני מסתכל על עצמי, כן. זה מה שאני עושה. אין סיכוי שאני הייתי מוכר לעצמי דירה. אין סיכוי. באמת, אני לא מצליח להבין את זה. פיננסי. איזה בדיקה פיננסית אתה יודע על הלקוח? שלום לגבי הדירה, אני רוצה 2 מיליון, הלקוח בא אליי, יש לו רק 1,200,000 ואתה לא יודע את זה. אז הוא בא עושה סיבוב, אתה רוצה 2 מיליון, הוא יש לו 1,200,000, בסוף אומר לך, תקשיב, 1,200,000 אתה מוכר לי? ואתה אומר לעצמך, מה זאת אומרת? הוא רוצה להוריד לי 800,000 שקל? אבל אם היית לוקח איש מקצוע, זה לא היה קורה. נכון. תחשוב כמה עבודה אתה חוסך, כמה זמן אתה חוסך, כמה ילד בבית אתה חוסך שאתה לוקח איש מקצוע. באמת, עזוב, תעשה איתנו, לא איתנו, עזוב את זה כרגע. אגב, בכל תחום. מה, עכשיו בן אדם הולך לעשות עקירה. הוא עוקר לעצמו עם היד?
יש כאלה באפריקה, כן. בסדר, גם אנחנו לא באפריקה. גם כשהיינו ילדים עדיין, אז היו קושרים חוט וטורקים דלת, אבל זה לא עבד, בגלל זה לא עושים את זה יותר. העולם מתקדם, ואנשים מחפשים חיי נוחות, וככה לקצר תהליכים. נוחות ואיכות. נכון, באיכות, מחפשים איכות. ושנב, מה שהכי יפה שדיברנו קודם, שזה במבחן התוצאה. זאת אומרת, תחשוב, זה לא כמו הוט, יס, סלקום, שאומרים לך, תקשיב, שים 300-400 שקל בחודש, ריטיינר קבוע, for good, לכל הזמן, ואני אהיה בקשר. הפוך, רק אם הצלחת למכור לו את הדירה, רק אז הוא משלם לך. נכון? אין שירות כזה בעולם, זה פשוט נשמע לי... גז אני אומר, מי שלא לוקח, לא משנה את מי. כאילו, כמובן, תבדוק, תראה שהאדם מנוסה, תראה שיש לו ניסיון, תראה שהוא עשה הרבה עסקאות, תבדוק את השם שלו. אבל לבד? לבד זה לא... לבד? טוב, לנו עכשיו, אנחנו לא אובייקטיביים. לא. תראה, אבל דבר נוסף שאני חושב שאנשים, הרי הקושי הגדול היום בתחום של התיווך נדל"ן זה לגייס את הדירות בלעדיות. זה בעצם הבסיס והלב של העסק. תמיד זה היה הלב של העסק. ההתנגדויות של הלקוחות, לרוב הן די פשוטות, אבל מה שקורה הוא שהמתווכים מעטים עליהם על כל דירה. תחשוב הרי בהיגיון, אתה מפרסם עכשיו דור דירה ביד 2, מקבל 0 טלפונים מקונים פוטנציאליים, אבל אתה מקבל כל יום 8-9 טלפונים מתווכים. לפחות בין 10 ל-20 טלפונים ממתווכים, אתה אומר לעצמך, רגע, מה, יש מצב שאני מפרסם במחיר זול? רגע, מה, יש מצב שהדירה שלי כל כך מבוקשת? ואז אתה עושה סוג של רעיון עבודה לכל מתווך ורואה, ויש חבר'ה אחרי צבא נחמדים ובאים ומדברים יפה, וכולם מדברים בדיוק באותה השפה. ועדיין רובם מפחדים לחתום על בלעדיות. בדיוק, ועדיין רובם. רגע, למי אני אחתום? כן, רגע. איך אני אדע? איך אני אדע למי לחתום? מה, אולי אני... רגע, אולי אני רוצה מחיר של... זול מדי? כן, מה, איך אני כל כך מבוקש? אני אנסה לבד איזה שבועיים, שלושה. זה מאוד מתעתע, זה מאוד מבלבל אותם, ולכן ההתנגדויות שלהם עולות. לגבי התנגדויות של דמי תיווך, והתנגדויות של תקופת זמן, זה באמת, זה פחות רלוונטי. שנב, אבל אתה יודע, מה שפותר את ההתנגדויות הכי טוב, זה הזמן שהלקוח נמצא בשוק. נכון. כמה פעמים היית בפגישות, שהלקוח פרסם לפני יומיים 3-4, והוא מרגיש, איך אמרנו קודם, הוא בהיי, כן. ואחרי 3 שבועות, שאתה מגיע אליו, האוויר התפנצ'ר. הוא שוקל 4 קילו פחות. למה? כי כל האוויר יצא. נכון. כי באו אליו 10-15 איש הביתה. כולם רוצים לעבוד איתו. כולם, ובאו כמה קונים על הדרך, והציעו לו 20-30% פחות מהמחיר שלו. הוא אומר, מה קורה פה? עזוב אותי מהצרה הזאת. אדוני, קח תמכור לי את הדירה, זה המחיר שאני רוצה, סע, הנה מפתחות. תראה, אני חושב ש99% ממי שרוצה למכור היום בית במדינת ישראל, כן צריך איש מקצוע, כיוון רובם ורובנו, מי שרוצה למכור בית, אז זה לגיטימי לגמרי, לבקש מחיר שהוא מעל השוק, זה לגיטימי לגמרי, אבל כדי לקבל מחיר שהוא מעל השוק, או מחיר שוק, אתה חייב לעבוד עם איש מקצוע. מי שמפרסם מתחת למחיר שוק, אתה לא צריך איש מקצוע, הכל בסדר. אתה עדיין צריך. אבל סביר להניח שאם יש לך דירה טובה, והמחיר הוא בסדר, אתה תסתדר לבד. נכון. אבל זה לא קורה. כמעט 99.9 זה לא קורה. שמע, אנחנו גם לא בשנות הגאות. נכון. בוא, אנחנו בשנה האחרונה, בסביבת ריבית לא נורמלית, באינפלציה שרק עולה, במלחמה ב3 חודשים כמעט האחרונים, 1.5 חודשים. אתה רואה מה קורה בשוק. מה יש לנו חברים מתווכים שאומרים לנו שאין להם טלפון כבר חודשיים, בעיקר מאזור המרכז. תשמע, אני לא זוכר דבר כזה. לא היה. לא היה. היה לנו את, אם אתה זוכר את המחאה, והיה לנו את מע"מ 0. נכון. צוק איתן. עמוד ענן. נכון. קורונה. היה קורונה, שזה היה, קורונה, אנחנו חשבנו שזה היה השפל של השפל. כן. לא היה פשוט. נכון. ועכשיו המלחמה שבאה ונתנה פייט לכל מה שהיה בעבר. לכולם, לכל העסקים. נכון. לכל העסקים. ושוב, יש בזה גם איזשהו נקודה חיובית, שאולי, כמו שדיברת קודם, בתחילת השיחה על נטישת מתווכים, אולי יש נקודה אחת, שאולי מי שלא מספיק מקצועי, או לא מספיק בתחום כדי לשרוד, אז פשוט לא יהיה בתחום יותר. נכון. וישאיר את האנשים שאולי קצת יותר טובים, קצת יותר מנוסים, קצת יותר ותיקים, ואני חושב שאסור להתפשר בזה. בכל דבר, אתה יודע, שוב, אם אתה מחליף מנורה בבית, אז לא, כל אחד יכול להחליף. אבל המחירה של בית. אתה מוכר בית, יא בן אדם. כמה פעמים אתה מוכר בית בחיים שלך? פשוט לא נתפס לתת לכל בן אדם להיכנס אליך לבית. אפילו רכב, כאילו אתה הולך... לחדר שינה שלך, למקלחת שלך, אין לך מושג מי הוא,
אין לך מושג מה הוא, האם הוא בא לטייל, יש לו את הכסף, האם יש לו אישור עקרוני משכנתה. תראה שוב, זה פשוט לא... אולי הוא רוצה למכור דירה שלו, והוא גר 100 מטר ממך, ואתה לא יודע, הוא רוצה לקבל אינדיקציה. כדי לתמחר. תשמע, אנחנו ראינו, אני לא אגיד הכל, כי אנחנו נהיה צנועים, אבל ראינו הרבה דברים, וכל פעם זה מפתיע מחדש, כאילו שבאמת אני אומר לך, והפוך, זה עובד גם הפוך, שכשלקוח כבר נתן לך, עבדת, קיבלת, מכרת את הדירה, הוא לא עוזב אותך לעולם. נכון. לקוח שפעם אחת עשה את זה עם מתווך והצליח, הוא לא עוזב אותך לעולם. הוא שגריר שלך לעולם. לתמיד, ואתה רואה את זה. במידה וכמובן הוא מרוצה מהשירות שלך. ברור, אני אדבר עלינו. כן. אתה רואה 6, 7, 8 שנים האחרונות, רק שיחות נכנסות וחיים על הדברים האלה. אני חושב שבעקבות המוניטין הוא מאוד חשוב. המוניטין והשם הוא מאוד חשוב. מאוד חשוב. אתה יכול להיות מקצוען יותר או פחות, אבל השם שלך, במוניטין שלך, זה מעל הכל. כי, אתה יודע, אני מכיר מקצוען. השם שלו מקצוען. הולך לפניו, הוא ככה, ככל שהשנים עוברות, הוא יכול לעבוד בצורה יותר, יהיה לו יותר פשוט לעבוד. יותר נעים, יותר רגוע גם, הוא בא בכיף. סומכים עליך, יודעים שיש לך קבלות, שיש לך ארגז כלים. קל לבדוק את זה, אתה מכירים, וזה נורא נעים לעבוד ככה. יש דיבור בשנים האחרונות על כל מה שקורה באוטומציה התעשייתית, שהרבה מכונות מחליפות את העבודת אדם, ואני חושב שדווקא בכל מה שקשור לתחום של השירות, זה משהו שלא ניתן להחליף, כיוון שהיחסי אנוש והקרבה והאינטואיציות והתחושות בטן והכימיה, זה משהו שרובוט לא יכול להחליף. וכל מה שקשור לתחום התיווך ולתחום השירות, קשה לי לראות את זה קורה. אלא אם כן אתה חולק עליי. לא, אני שמעתי פעם איזשהו מאמר על זה, וקראתי איזשהו כתבה על זה, והבנתי כאילו מה רוצים לעשות. רוצים שיהיה איזשהו אפליקציה שבעצם מעלים לשם את כל הנתונים של הבית וסרטוני וידאו, וזה כאילו מייתר את העבודה של המתווך. אבל איפה כל העבודה, איפה כל האמצע? אני חושב שזה גם עכשיו קיים, יש וידאו, זה קיים, יש הכל. איפה כל האמצע? משא ומתן למשל. מי כמוך יודע מה זה משא ומתן? מה, שהוא רוצה ככה והוא רוצה ככה, זה רוצה 2 מיליון, זה רוצה 1.5 מיליון. משא ומתן זה מה, איך אפשר לעשות משא ומתן? זה תורה בפני עצמה. איזה אפליקציה יכולה לעשות משא ומתן? אני לא חושב שדבר כזה. לא מכיר דבר כזה. ואיפה יש מגע אנושי? איפה יש חיבור? איפה יש כימיה? איפה יש אנרגיה בין אנשים? איפה יש אמון? אתה יכול להעביר אמון דרך אפליקציה? עזוב, זה אתה יכול להעביר, אחרי שמכירים אותך. נכון. אז יסמכו עליך. אבל לפני, אז אני לא כך רואה, יכול להיות שאני טועה, אבל אני לא רואה לזה יותר מדי קיום כרגע. יכול להיות שכל הדברים הדיגיטליים, כמו שאתה אומר, יש שם סרטונים, יש רחפנים, אבל בפועל את העבודת אמצע, את המשא ומתן והסגירות וזה. לא ניתן להחליף. לא רואה את זה. רציתי שנדבר קצת על קבלנים בתחום יד ראשונה, וכל כתבה אחרי כתבה שאנחנו שומעים על קבלנים, ועברו ככה לקראת חיסה לצערנו, כל המינופים שהקבלנים לקחו, ובעקבות הריביות שככה עלו והשתוללו, גרמו לקבלנים שבונים עד ראשונה קצת קשיים, ובכלל בעקבות המלחמה שאין עובדים, זה משהו שבכלל נתן נוקאוט לשוק. חבל על הזמן. מה אתה חושב על זה? אני מקווה שיעזרו לכולם. כי אם לא יעזרו לכולם ויפלו כמו שאנחנו שומעים עשרות, כולנו נסבול מזה. מעבר לסבל האישי של כל אחד ואחד מהם ברמה האישית. למרות שאני מאמין שחלקם גם סך הכל מסודר, ויש לו את היכולות שלו, ויש לו את הרכוש שלו, אבל באמת כואב הלב על כל אחד ואחד כזה שבעצם נפגע, אבל נראה לי שהסובל הגדול זה האנשים הפשוטים. כי מחר מחרתיים עם 50 קבלנים פושטים רגל, זה אומר 50 פרויקטים שנעצרו באמצע, ועד שימצא להם מישהו שיחליף, ייקח עוד 2-3 בבירוקרטיה של ישראל, וזה אומר פחות עוד 10,000 דירות. נכון. אז מה יקרה אחרי מה שיעלה את הביקוש, מה שיעלה את החזרה לשוק, באופן חד משמעי. לא נורמלי. אני מאמין שאחרי המלחמה, ומה שיקרה זה פשוט שכל הביקוש המטורף שנעלם כביכול, הוא לא נעלם שום מקום פשוט. אז הוא יחזור בריבוע אולי. תוסיף לזה את ה-400% עלייה בביקוש מחוץ לארץ, מצרפת, ראיתי איזה כתבה שיש עלייה של 400% בביקוש. יפה. תראה, אפשר להבין את זה אחרי מה שקורה בעולם, אם ראית את הסרטון גם מלונדון, ברחובות, את הטירוף של ההפגנות שהם עושים,
מה? כל האנטישמיות. כל האנטישמיות שעולה וגואה, ואנשים רוצים לעשות עלייה, והם לא יגורו פה באוהלים, הם צריכים דירות. נכון. אנחנו צריכים דירות. נכון, אני חושב שזה נקודה אחת, אבל לדעתי הנקודה הגדולה באמת, זה שלפני המלחמה היה ביקוש מסוים, הוא קפא לעת עתה בזמן המלחמה, בינתיים גם כל מה שהתחיל להיבנות לפני נעצר, כל מה שהיה אמור להתאכלס לפני נעצר, כל מה שהיה בגמר נעצר, ואחרי המלחמה, כל הדבר הזה, אני מאמין שהוא פשוט יחזור, וכפל כפליים, נכון. כי יש פחות דירות כרגע, בגלל הקשיים של הקבלנים שנכנסו, יש פחות דירות, ויש יותר קונים פוטנציאל שמחפשים איפה לגור, נכון. ויש עלייה מסוימת, אתה אומר 400% עלייה, אז אני מאמין שוב, לא יודע, אנחנו לא מנבאים פה כלום ולא יודעים כלום, אבל נראה לי קשה לנבות, יהיה ביקוש. אבל נראה לי יש בעיקר איזה צפי מסוים שאפשר לראות אותו. נראה לי בעיקר בבתים, אתה יודע, למגורים, לגור, אני כרגע שם משקיעים בצד, כי דיברנו עליהם קודם, שהם קצת יוצאים במשחק כרגע לטובת דברים אחרים, אבל נראה לי מבחינת דירות למגורים, זה יקרה, וכמובן גם שטחים, אתה רואה, מגרשים היום, זה, אתה יודע, הם רק עולים ועולים, ערך הקרקע עולה ועולה ועולה. נכון, אנחנו גם שמים לב לאחרונה, בפגישות האחרונות שככה מחייגים אלינו כדי למכור את הבתים שלהם, בעיקר גם בתי קרקע ווילות, שאנשים ככה... נורא קשה. משכנתאות מאוד גדולות. הנה, קיבלנו לאחרונה איזה בית, אתה זוכר, מאוד יוקרתי, שם משכנתה של איזה 2 מיליון שקל, ואנה מחזיר איזה 15-16 אלף שקל בחודש. נכון. ויש לא מעט כאלה. אתה יודע, כשהריבית הייתה כל כך נמוכה, אז אנשים לא חשבו קדימה. אבל היום זה... וכל העניין הוא שהחבר'ה האלה בנו דווקא די לא מזמן. ב4-5 שנים האחרונות. כן, והם ככה, המספר שהם צריכים לקבל מספר, שהיום קשה מאוד להשיג, והמספר הזה זה המספר שהם מושקעים עליו. כלומר, הם קנו את הקרקע במחיר X, שילמו מס רכישה ועוד Y, בנו את הבית, השקיעו בבית, אדריכל, היתרים וכולי. והמחיר שהם צריכים לקבל כדי לקסות את כל הדבר הזה, זה לא שעכשיו הם עושים פה איזה אקזיט. המחיר מאוד מאתגר. מאוד. יש בקושי מה, אנחנו גם רואים אנשים אנחנו גם רואים אנשים שמוכרים בהפסד. בואו, לא נהיה... נאלצים למכור בהפסד, כי אין להם ברירה, הם מגיעים לקצה. בשנה האחרונה עם כמות פעמים שהריבית עלתה, ראינו אנשים מוכרים 5% מתחת, 10% מתחת, שהם קנו. מה, דירות באוניברסיטה, אתה לא זוכר כמה דירות היה לנו? בלי שמות של רחובות כרגע, שקנו ב-750, מכרו ב-670, קנו ב-980, מכרו ב-820. אתה זוכר? שמה, אנשים רואים, צופים את השוק, הם יודעים שהריבית עצמה לא תרד פתאום 5-6% מכה אחת. לא, זה ייקח שנה, הם אומרים, רגע, מה קורה? יש פה הצפה. הם רואים שביד 2 כל יום, ואנחנו נכנסים ליד 2, ותמיד בודקים עסקאות ודברים, גם בעסקאות יזמות שאנחנו מבצעים, ואנחנו רואים כל יום דירות חדשות שנכנסות לשוק, בעקבות משקיעים שבאים ואומרים, רגע, אם יש לי את הדירה בבאר שבע, אני לא מצליח להזכיר אותה, זה משהו שלא היה לי ב5 שנים האחרונות, מה שקניתי את הדירה. מה יש לי להחזיק אותה? מה יש לי להחזיק את הדירה? הציעו לי עכשיו בבנק 4 או 5% תשואה על הכסף. הציעו לי, סתם נניח, בארצות הברית 10% על הכסף. הציעו לי ביוון X% על הכסף. מה אני צריך להחזיק פה את הדירה? נכון מאוד. לוקחים את הכסף מפה, מ-X, מעבירים אותו ל-Y, זה אפשר להבין את זה. ואז ההיצע נהיה מאוד מאוד גדול. ולכן גם המחירים יודעים. יש גם פער בין הדירות להשקעה, לבין הדירות למגורים. הדירות למגורים בשטחים, הווילות. לא, תראה, גם הדירות להשקעה הן הרבה יותר ישנות. נכון, הרבה יותר ישנות, בניינים ישנים שהולכים ומתיישנים. בדיוק, יש פער בין הישן לחדש שנפתח. פער מאוד חזק. מה שמביא אותנו לנושא שאני קצת רוצה לדבר עליו, שכל מה שקשור להתחדשות עירונית, יצא לנו לא מזמן, ככה לפני חודש, לבצע עסקה נכון, פרויקט של הולך לפינוי בינוי, נכון. כן, על דירה של יזמות שאנחנו ביצענו בפרויקט של התחדשות עירונית, ועכשיו ככה לא מזמן הוא קיבל את החתימה הסופית. עבר ועדה מחוזית והכל. ואנחנו רואים שבתקופה האחרונה זה כן הולך, אני מדבר תקופה האחרונה, זה לא עכשיו בתקופה של המלחמה, אלא לפני, על אזורים שהעירייה מעודדת בהם התחדשות עירונית, כי היא רואה מה קורה, היא רואה מה קורה קודם כל במדינה,
אז מבחינת ממדים וכאלה, אז יש אינטרס למדינה. ודבר נוסף הוא גם ההתחדשות העירונית. לנו ספציפית, רוביק דנילוביץ', ראש העיר שלנו, אדם, איש מוכשר, בעל חזון, איש מדהים, אני מאוד מעריך אותו, שככה יש לו חזון על העיר באר שבע, ואנחנו רואים שעם השנים יש עוד שכונות ועוד רחובות שהולכים להתחדשות עירונית, וזה גם נישה שאנחנו ככה נכנסנו בתקופה האחרונה, מאוד מעניין אותנו, ואני אישית גם, אני חושב שזה דבר שהוא מבורך, לקחת בניין של 40-50 שנה, אין ברירה גם, חלוד. אתה זוכר מה קרה לפני שנה ומשהו בחולון? שנפל בניין? נכון. אתה זוכר את זה? אוי ואבוי. אתה זוכר איזה מטורף זה היה? נכון, זה היה... אז שים רגע בצד ממדים ומלחמות. הבניינים לא יחזיקו כל הזמן. נכון. הם יפלו מתישהו, פה אחד. לגמרי. צריך לחדש אותם. אין לך ברירות, מתישהו זה יקרה. וזה עוד בלי רעידת אדמה חלילה. זה עוד ככה בלי כלום. תחשוב, אפילו מצוזת קרקע ברמה הכי בסיסית שיש, יכולים ליפול לך בניינים. נכון, תראה, יש הרבה מכשולים בדרך של התחדשות עירונית, של לקחת בניין ולעשות בו תמה, נכון, מלא מכשולים, הרבה מכלול של דברים שאתה צריך לצלוח אותם כדי שבאמת הבניין ירקום אור וגידים. יקרה. מעבר לזה, בדרך כלל באזורים האלה יש אוכלוסיות מבוגרות, ככה שלא תמיד מתאים להם לשלם עכשיו בבניין החדש, עוד 500, 600, 700 שקל ארנונה. ועד בית, ארנונה, להוציא אותם מהמקום, מהאזור הנוחות שלהם, להעביר אותם לסחירות כמה שנים. הם רגילים כבר הם אומרים לנו, תשמע, שנה, ואני בן 75, מה אני צריך עכשיו להמתין עד גיל? עזוב אותי מהשטויות האלה. כן, תן לי להישאר פה באזור הנוחות שלי. למרות שהיום, לעומת, לא מזמן יצא את ככה הוראת שעה, לא צריך 75% הסכמה, אם יש לך בניין. 66. אז בעבר היית צריך 75%, היום הורידו את זה ל-66, זה רק אומר שהמדינה כן מעודדת לקידום של הנושא הזה. כן, הלוואי אחי. הלוואי שזה יקרה גם בלי קשר לממדים והכל, פשוט לחדש את זה, גם זה נראה יותר טוב, גם זה בטוח. בניין לא יכול ליפול לך פתאום באמצע היום כמו שקרה, זה הרי פחד אלוהים. שמע, זה פשוט לא נורמלי מה שהיה עם הבניין הזה, אה? ממש. בוא נתכנס לסיכום כלשהו. כן. דיברנו פה על הרבה דברים, אני חושב שאת רוב הדברים אנשים גם שמעו במדיה כזו או אחרת, אבל אני חושב שביום, במצב של היום, קחו אנשי מקצוע, באמת, לפחות בתחום שלנו, אני לא חייב להיות אני, לא חייב להיות שינה, אבל מי שצריך עזרה, רוצה להתייעץ, תקוע עם דירה, תקוע עם נכס ריק, תקוע עם דייר בעייתי, צריך לקנות, צריך למכור. דברו עם אנשי מקצוע, זה לא בושה, זה לא מוריד לכם מהערך העצמי או מהכבוד, להפך. אתם יודעים, בכל העולם אנשים כאילו נעזרים באנשי מקצוע, וזה כל כך ברור מאליו וכל כך נכון גם בעינינו, ולא צריך להמציא את הגלגל מחדש, כאילו, יש פה אנשי מקצוע טובים, יש עורכי דין, יש מתווכים, יש שמאים, יש הכל, תתייעצו, תרגישו בנוח, ונתראה בפעם הבאה נראה לי. כן. רוצה להוסיף משהו? נראה לי שאר הדברים נוסיף בפודקאסט הבא, יש הרבה מאוד דברים לדבר עליהם. יופי, היה נחמד. כן, לגמרי. יאללה אחי. יאללה, שיהיה בשורות טובות. שיהיה בשורות מצוינות. אמן.